כולם. אורלי ביקשה ממני לדבר היום על סיבוכים של המודיאליזה בילדים. יש הרבה סיבוכים. יש כל מיני דרכים לסווג את הסיבוכים האלה. יש סיבוכים שהם מאוד שכיחים לעומת נדירים, ובדרך כלל השכיחים הם המעצבנים והנדירים הם המסוכנים יותר, וטוב שכך. אפשר לסווג אותם לפי פתוגנזה או לפי תסמינים. אני רוב המצגת אדבר לפי הבחנות, כשצריך לזכור שחלק מהסיבוכים מתייצגים עם תסמינים דומים, וצריך שיהיה לנו בראש רשימה של אפשרויות שונות של סיבוכים כשאנחנו ניגשים לחולה שמתייצג עם תסמינים. זאת הרשימה שהתבקשתי להתייחס אליה פחות או יותר, אנחנו ניגע בחלק יותר וחלק פחות. מה שאני לא אדבר בכלל זה על הסיבוכים של ילדים בדיאליזה, שבעצם נובעים מאי ספיקת כליות סופנית שלהם ולא מהדיאליזה עצמה, וגם אני אתייחס פחות לנושא של עודף נוזלים, כי זו הרצאה נפרדת של חוני רינת. נתחיל בנושא של סיבוכים שקשורים ל-Central Venous Catheter. כשאני אדבר על קתטר בהרצאה הזאת, קתטר זה Central Line. הרבה ילדים עושים דיאליזה דרך Central Line, בין אם בגלל שהם קטנים מדי בשביל שיותקן להם פיסטולה, או בגלל שהם התחילו דיאליזה באופן פתאומי, לא מתוכנן ולא היה זמן לייצר פיסטולה, או בגלל שהתוכנית היא להביא אותם להשתלה תוך זמן קצר, ואז קתטר באמת הוא הפתרון הטוב ביותר לזמן קצר. אנחנו צריכים לזכור אבל שגם ילד, אפילו ילד שילך להשתלה תוך זמן קצר, הוא ילד שבעצם הוא עם אי ספיקת כליות סופנית מגיל צעיר, וגם אם היום הוא הולך להשתלה, או בזמן הקרוב הוא הולך להשתלה, יש לו לייפטיים של אי ספיקת כליות סופנית, ואת כלי הדם שלו הוא יצטרך, אם לא עכשיו, אז גם בעוד 20 שנה או 30 שנה, אחרי ההשתלה הכי מוצלחת שיכולה להיות, וצריך כל הזמן לשמור את זה בראש, שכלי הדם שלו הם מאוד חשובים. אחד הסיבוכים החשובים בסנטרליינים הוא זיהומים כמובן, ואנחנו מנסים להימנע מזה על ידי שימוש בטכניקה אספטית בזמן הכנסת הסנטרליין. צריך להתייחס לסנטרליין בכבוד הראוי, שימוש בליין הזה רק על ידי צוות מורשי, אחיות הדיאליזה, נפרולוגים, או צוות מחלקת ילדים תחת הדרכה והרשאה ספציפית לדברים מאוד ספציפיים, כגון לקיחת תרבית מסנטרל ליין, ולא לשימוש לצרכים אחרים, אלא במקרים מסכני חיים. הטיפול מבחינת ניקוי וחבישה וחיטוי מאוד מאוד חשוב. שימוש בקלורקסידין הוא רק יעיל יותר מאשר תמיסות יוד במניעה של זיהומים. יש אפשרות לסגור את הליין עם תמיסה שהיא אנטי-מיקרוביאלית, לאו דווקא אנטיביוטית, כגון טאורולידין, שאולי מקטין במידה מסוימת קולוניזציה וזיהומים, ויש גם שאלה לגבי שימוש במשחה אנטיביוטית סביב האזור של האקסיט סייט. יש דיווחים לכאן ולכאן, יש אסכולה ש כן משתמשת בטיפול אנטיביוטי מקומי, ויש שמעדיפים לעשות חיטוי טוב ואחר כך לחבוש את זה בצורה אוטמת ויבשה. כמובן ילד שיהיה בדיאליזה הרבה זמן, אנחנו מעדיפים שיגיע לדיאליזה דרך פיסטולה, ולהתייחס לדיאליזה, לקתטר דיאליזה כבאמת כקו החיים, הלייפליין של הילד. Exit site infection זה הזיהום שנמצא במקום שהקתטר נכנס לאור. אפשר לראות את התמונה הזאת, זה ה-exit site התקין, וזה דרגות שונות של exit site infection לפי הגודל של האודם מסביב וההפרשה היא מיסרוטית או מוגלתית.
חשוב לעקוב אחרי האקסיט סייט וכל דיאליזה, אם יש הפרשה, לתרבט אותה, זה מאוד עוזר לכוון טיפול אנטיביוטי. ובמקרים קיצוניים זה יכול להפוך לטאנל אינפקשן, זיהום בתעלה התת-הורית של הקתטר, שזה מצב שמחייב טיפול אנטיביוטי סיסטמי והוצאה של הליים. הזיהומים בתוך, זיהום בזרם הדם הוא הזיהום היותר משמעותי שקשור לשימוש בסנטרל ליינים. יש דיווחים של הערות של 1 עד 5 פר 1,000 ימי קתטר ורידי מרכזי. לפעמים ילדים קטנים יותר, תינוקות, הם יותר מועדים לזיהומים בקתטר ורידי מרכזי. זה זיהום שיכול לגרום לתמותה, תחלואה, ימי אשפוז. הקליניקה מוכרת לנו, זה חום, צמרמורת, ירידה בלחץ דם, חולשה. מאוד קלאסי שהילד, אם הוא מגיע עם חום מהבית, וגם אם הוא בריא מהבית, בזמן זיהום, כשהוא מתחבר לדיאליזה, וכשמופיעה זרימה, שיש זרימה דם דרך הקתטר של הדיאליזה, יש החמרה ברורה של הסימפטומים, עלייה של חום, צמרמורת, ירידה בלחץ דם, שינוי צבע של הילד, וזה נגרם מהפיזור של החיידקים שיושבים בתוך הקתטר בזמן הטיפול הדיאליטי. ההגדרה של צמיחה של central venous catheter related bloodstream infection הוא שיש צמיחה של חיידק בתרבית דם שהתרבית נלקחת מההאב, זאת אומרת מהחיבור, ואפשר לקחת גם תרבית פריפרית, ויש אפשרות לבדוק differential time to positivity, שהמטרה היא, מאחורי זה היא שכמות החיידקים שנמצאת בתוך הקתטר, אם הקתטר הוא המקור לזיהום, אז הכמות של החיידקים בתוך הקתטר הוא גבוה יותר מאשר בדם הפריפרי, ואז התרבית מההאב, מהסנטרל ליין, יצמיח את החיידקים בכמות שהמעבדה מזהה את זה מהר יותר. לא תמיד חייבים לקחת תרבית דם בדקירה מוריד פריפרי. אנחנו מאוד מיינדד לעובדה שהילדים האלה הרבה פעמים יש להם ורידים מאוד קשים, וגם אנחנו צריכים לשמר את הורידים הפריפריים שלהם, שוב במחשבה על החיים המאוד ארוכים שאנחנו מקווים שיהיו להם, ולא לדפוק ורידים למשל באזור האנטיביטה. ולכן אפשר לקחת תרבית מההאב, וגם תרבית שנייה מהצנרת בזמן הדיאליזה, שזה נחשב פחות או יותר כמו תרבית פריפרית. אני חושב לסגור מיקרופון. רוני. רוני, לסגור מיקרופון. אוקיי, הטיפול בזיהום בקתטר ורידי מרכזי, האלגוריתם הזה נלקח מעדכון של קיי-דוקי מ-2019. כאשר אנחנו חושדים שיש זיהום בקתטר ורידי מרכזי, אנחנו לוקחים את התרביות ומתחילים טיפול אמפירי באנטיביוטיקה. חשוב לחסות גם חיידקים גרם חיוביים וגם חיידקים גרם שליליים. הטיפול מתחיל, ואם באמת התרביות חוזרות שליליות אפשר, והחולה מבריא, אפשר להפסיק טיפול אנטיביוטי. אם אנחנו מקבלים זיהוי של חיידק, אז אנחנו מטפלים לפי החיידק שצומח. במקרה של חיידק שהוא גרם שלילי או קואגולז נגטיב סטאף, אפשר לתת טיפול דרך הווריד 10 עד 14 יום, ובדרך כלל אפשר לשמר את הקתטר המרכזי. ובמקרים של סטאף אוריוס או פונגמיה, בדרך כלל יש צורך להחליף את הקתטר, מכיוון שמאוד קשה לעשות הרדיקציה של החיידק על ידי טיפול אנטיביוטי. גם בחולים שיש להם צמיחות חוזרות למרות טיפול אנטיביוטי מתאים, יש צורך להוציא את הקתטר או להחליף אותו.
וגם צריך במקרים האלה לחפש סידינג של הזיהום במקומות אחרים, כמו באקולב או באולטרסאונד, לראות שאין הופעה של אבצס או ממצא בלב. אז ההתוויות הן להוצאת קטטר, הן כשיש פיזור של הזיהום, כשהחולה הוא ספטי ולא משתפר, כשיש צמיחות חוזרות למרות טיפול, סטאפ אוררוס או פטריה, וטאנל אינפקשן. עכשיו, כמובן חולה דיאליזה עם סנטרל ליין וחום, אנחנו מיד חושבים על סנטרל ליין אינפקשן, אבל צריך לזכור שיש גם סיבות אחרות לחום, ולכן לא לשכוח אנמנזה ובדיקה פיזיקלית, כי הילד יכול להיות עם דלקת גרון, סטרפטוקוקלית, עם דלקת בדרכי, עם זיהום בדרכי השתן, עם דלקת ריאות, והתרבית הדם תחזור שלילית, ועדיין חשוב שהוא ימשיך לקבל אנטיביוטיקה שמתאימה למחלה שלו, ולכן מאוד חשוב להתייחס לאפשרויות אחרות לחום. גם תרבית מההפרשה של האקסיט סייט יכול לעזור לכוון אותנו לטיפול המתאים. יש העדפה, אמינוגליקוזידים הם תרופה מאוד טובה לחיידקים גם שליליים, אבל אם יש לה מטופל residual renal function, תפוקת שתן, יש להעדיף טיפול בצפלוספורינים לפי רגישות ולהימנע מטיפול באמינוגליקוזידים שיכולים לפגוע בתפקוד הכלייתי השארי. כמה מילים על אנטיביוטיקות. מה שחשוב זה שאמינוגליקוזידים וונקומיצין בדרך כלל ניתנים כפקודות חד פעמיות אחרי דיאליזה. אם אנחנו משתמשים בפילטרים שהם הייפלקס, שאורלי דיברה עליהם, אז בדרך כלל יש צורך ברידוסינג אחרי כל טיפול בדיאליזה. אבל אם יש שימוש בפילטר רגיל, אנחנו עוקבים אחרי רמות ונותנים מנה נוספת כשצריך, וזה לא בהכרח אחרי כל טיפול דיאליזה. חשוב ספציפית לגבי אמינוגליקוזידים שהמנה תהיה המנה החד פעמית, לא של, זאת אומרת, במחלקת ילדים באופן כללי יש אפשרות לתת נגיד גנטמיצין כמינון מחולק, אבל בדרך כלל נותנים מינון גדול יותר חד פעמי, ובחולי דיאליזה חשוב שהמינון החד פעמי לא יהיה המינון היומי, אלא המינון המחולק, כלומר 2 מיליגרם לקילו למנה של גנטה, או 5 מיליגרם לקילו למנה של אמיקצין, כדי לא לתת מנה גבוהה מדי. וכמובן, אם יש צורך בטיפול בתרופות כמו טזוצין או קלינדמיצין, הטיפול גם באי ספיקת כליות סופנית הוא מספר פעמים ביום, ולכן אין ברירה אלא להשפז גם אם הילד נראה טוב. טכניקה שנכנסה בשנים האחרונות של Antibiotic Lock Solutions לסגירה של הליין מאוד קידמה את האפשרות לעשות אירדיקציה מלאה של זיהום חיידקי, ולכן לאפשר לא להחליף קטטר אחרי זיהום בקטטר. ואז בעצם המחשבה היא שאנחנו נותנים אנטיביוטיקה לדם, אבל הגוף הזר שיושב מקבל, לא מקבל, הזיהום יכול להישאר שם, אלא אם כן הלוקינג סולושן הוא בעצם מתן תמיסה שמכילה גם אנטיביוטיקה וגם בדרך כלל לפרין בנפח הקטטר, והסגירה הזאת שבסוף הדיאליזה בין דיאליזות היא עם רמת תרופה שהיא גבוהה יותר מהרמה התרפויטית, בדרך כלל פי 10 אפילו עד פי 100 של נגיד ונקומיצין, גנטמיצין או כל תרופה אחרת שהמטופל מקבל, מכינים את זה בריכוז גבוה ונותנים את זה במינון, בנפח מדויק של הליין שיושב על הקטטר בין דיאליזות ומאפשר אירדיקציה של החיידק במקרים רבים ולהימנע מהצורך בהחלפת הקטטר. סקירה מ-2019 במספר יחידות דיאליזה באירופה הראתה מספר זיהומים סביר, 1.3 זיהומים פר 1,000 ימי קטטר, אבל הם מתארים ב-2019 47% צורך בהחלפת קטטר. לעומת זאת,
עם שימוש באנטיביוטיק לוק טכנולוגי, אנחנו רואים שאנחנו מחליפים הרבה פחות קטטרים, וגם החברים מחיפה פרסמו מאמר שגם הם מחליפים מעט מאוד קטטרים. סיבוכים אחרים של קטטרים של דיאליזה הם מיקום לא תקין של של הקטטר, בין אם מראש כשמכניסים את הקטטר או בהמשך שהקטטר פתאום לא עובד, ואז מצלמים ורואים שהקטטר נדד. הקטטר הזה היה בתוך העלייה, ובהמשך משהו קרה לו והוא נדד לתוך האזיגוס. כאן יש, ייתכן שיש פה קינק. לא תמיד תמונה כזאת היא באמת אומרת שיש קינק, בגלל שאם עושים צילום לטרל אפשר לראות שאולי זה לא קטטר מכופף, אלא שהוא רק נראה ככה, ולכן לא צריך ליפול בפח בהכרח עם תמונה כזאת. אז קטטר יכול לא לעבוד בגלל שהוא לא נמצא במקום, אבל סיבה אחרת מאוד שכיחה של קטטר שלא עובד, הוא קריש בקטטר, בין אם הוא על הקטטר עצמו או ממש ממלא את כל הלומן של הווריד. התמונה הזאת קצת מטעה, כי בילדים קטנים הקטטר נוטה למלא את החלל כמעט של כל הווריד. כדי למנוע קרישה בתוך הסנטרל ליין, אנחנו סוגרים ליינים עם הפרין או ציטרט או רוקינז. בארצות הברית משתמשים גם ב-TPA. ההפרין נוטה לעודד ביופילם, וציטרט כנראה פחות. ציטרט בריכוז 4% הוא גם בטוח יותר, מכיוון שהוא עם מעט ממנו דולף, הוא לא גורם למצב של לדמם. לעומת זאת, תינוקות בעיקר, כאשר ממלאים את הקטטר שלהם בפרין מרוכז של 5,000 יוניטס ל-CC, גם לחיצה קלה על הקטטר יכולה לגרום ל-0.1 CC של התוכן של הקטטר לדלוף לתוך זרם הדם, ובמקרה של תינוק זה יכול להיות מספיק להפריניזציה מלאה. במקרה של קטטר חסום, אפשר לנסות שינויי תנוחה, שטיפה של הליין עם סליין, לפעמים החלפה של החיבורים, כלומר צד אחד של הקטטר יכול להיות שהוא הזרימה בו לא מספיק טובה בשביל לשאוב, אבל אפשר להחזיר בו, ולפעמים החלפה של החיבורים יכולה לשפר את התפקוד של הקטטר. טיפול טרומבוליטי מקומי, בדרך כלל בארץ מקובל להשתמש ברוקינז, בארצות הברית משתמשים ב-TPA, במשך חצי שעה עד שעתיים, בדרך כלל שעה, יכול לעזור לפתוח את הקטטר. קטטרים שצריכים טיפולים חוזרים, בדרך כלל מדובר בפייברין שיט שקשה לטיפול על ידי טיפול דרך, מתוך הלומן של הקטטר, ולפעמים יש צורך להחליף את הקטטר על גייד, עם או בלי אנגיופלסטיה, כלומר בלון ששובר את הפייברין שיט ומאפשר זרימה יותר טובה. סיבוך נוסף שקשור לשימוש בקטטרים חוזרים, בעיקר בילדים קטנים, בעיקר בילדים שיש להם שנים ארוכות בדיאליזה, זה חסימה של ורידים בצורה בלתי הפיכה. במקרה הזה זה מטופל ותיק שלנו שהתחיל דיאליזה בגיל חצי שנה, ולצערנו נאלץ להיות מטופל בדיאליזה שנים רבות. הסופר אובן הקווה שלו היא חסומה, והוא מפתח הרבה מאוד קולטרלים. כדי להימנע כמה שאפשר מנזק לוורידים, חשוב לנסות לשמור על האקסס, לא להחליף ליין אם לא צריך. שימוש בג'וגולרים עדיף על שימוש בוורידים סובקלביה, בגלל שהסובקלביות יותר נוטים לחסם. הסיכון הוא גבוה יותר בילדים צעירים,
וכאלה שהם בדיאליזה הרבה שנים, וכמובן שבמצב של כלי דם כאלה, אז לא רק שקשה להכניס ליין, אבל גם אין שום סיכוי לעשות פיסטולה, בגלל שהניקוז הוורידי של הפיסטולה הוא פגוע. נעזוב את הליינים, ונעבור עכשיו לרשימה של סיבוכים אחרים. אז intradialytic hypotension, ירידה בלחץ דם בזמן הדיאליזה, היא סיבוך מאוד שכיח. אנחנו, אני חושבת שאורלי דיברה על ה... חלוקה של ה-total body water בתוך הגוף. כאשר חולה דיאליזה הוא בווליום אוברלוד, התוספת של הנוזלים הם בכל שלושת המדורים, אבל לנו יש גישה רק למדור הזה של, של הנוזל של הפלזמה. אז אנחנו עושים אולטרפילטרציה מנוזל הפלזמה על ידי הדיאליזה, ואנחנו סומכים על זה שה... נוזלים צריכים לעבור מהמדור האינטרסטיציאלי לדם ומהמדור התוך תאי לנוזל האינטרסטיציאלי במהירות מספקת כדי לאפשר לנו להוציא כמה שאפשר מעודף הנוזלים מבלי לגרום להתכווצות המדור האינטרווסקולרי יותר מדי ועל ידי כך לגרום לירידה בלחץ דם ולסימפטומים ואפילו לאיסכמיה. מעבר למשיכה המהירה מדי של נוזלים מתוך המדור האינטרווסקולרי, יש בחולי דיאליזה, בעיקר בחולי דיאליזה לאורך זמן, יש ירידה, יש פגיעה בתפקוד, בפעילות הסימפתטית שגורמת להפרעה בעלייה של peripheral vascular resistance והפרעה בפיצוי הלבבי, לא תמיד הם מעלים דופק או stroke volume או תנגולת פריפרית כאשר אנחנו מוציאים להם יותר מדי נוזלים ואז יש להם יותר נטייה להוריד לחץ דם. הסימפטומים הם בדרך כלל של סחרחורת, בחילה, הרגשה כללית לא טובה, התכווצות שרירים ועד כדי חיוורון פתאום, ירידה במצב הכרה. אנחנו משתדלים לזהות ירידה בלחץ דם לפני שמגיעים לסימפטומים משמעותיים ולכן חשוב לעקוב אחרי לחץ הדם במהלך טיפול הדיאליזה. אם יש ירידה משמעותית בלחץ הדם, אין לנו ברירה, אלא לתת בולוס של נורמל סלין, שבדרך כלל עוזרת, להשכיב את החולה ולתת לו חמצן, שזה בסדר, אבל כשאנחנו נותנים בולוסים של נורמל סלין, אנחנו בעצם מחזירים את עצמנו אחורה מבחינת המטרה הטיפולית, שזה בין השאר להוריד עודף נוזלים. מה עוד אנחנו יכולים לעשות כדי למנוע ירידה בלחץ דם בזמן הטיפול בדיאליזה? אפשר, מאוד חשוב שהדיאליזה לא תהיה מהירה מדי, לנסות דיאליזות של 4 שעות בדרך כלל, או לשאוף לכיוון הזה כדי לנסות להוריד את הנוזלים בצורה איטית יותר. כמובן להימנע מעלייה במשקל גדולה מדי בין דיאליזות, הערכה נכונה של המשקל היבש, מומלץ לא לתת תרופות שמורידות לחץ דם לפני הטיפול בדיאליזה, אלא רק אחרי, כי יש להם נטייה לעלות, לגרום לתסמינים יותר משמעותיים, לתקן את האנמיה. יש שאלה לגבי מניעת אכילה בדיאליזה, זה מקובל בדיאליזה במבוגרים, בגלל שאכילה גורמת לספלנכניק פולינג של הדם ויכולה להחמיר ירידה בלחץ דם. לנו קשה למנוע אוכל מילדים קטנים במשך 4 שעות, בעיקר שרובם עם FTT, אבל לפחות להימנע מאכילה במחצית השנייה של הדיאליזה יכולה לעזור בדבר הזה. אופציה נוספת לניטור שעוזרת לנו לתפוס את הירידה בלחץ דם לפני שיש ירידה בלחץ הדם, זה בעצם מנטר את הנפח של הפלזמה שלנו, שזה הפלזמה של החולה. ה-blood volume monitoring זה פיצ'ר שיש אותו ברוב מכונות הדיאליזה, בדרך כלל עם
בדרך כלל צריך להוסיף רכיב כדי להשתמש בו. הניטור הרציף של ההמטוקריט במהלך הטיפול בדיאליזה, כי ההמטוקריט הוא ביחס הפוך לנפח הדם, זאת אומרת, ככל שההמטוקריט, שהחולה מתחיל את הדיאליזה בהמטוקריט מסוים, וככל שאנחנו שואבים יותר מים, ההמטוקריט הולך ועולה במהלך הדיאליזה, ואז אפשר לראות את הקצב של הירידה בנפח הפלזמה, ולאתר את הירידה החדה מדי לפני שהיא גורמת לירידה בלחץ דם ולסימפטומים. זאת אומרת, אנחנו ביחידה ניסינו את הטכניקה הזאת במשך תקופה מסוימת לפני כמה שנים, אנחנו לא ראינו שכר גדול בעמלנו, אבל יש יחידות שמשתמשות בזה. הסיכום של של ה-working group היה שבילדים יש low level of evidence לטכניקה הזאת. Sodium profiling הוא התערבות טיפולית שיכולה לעזור במניעה של ירידה בלחץ דם. הפינוי של המומסים בדיאליזה גורמת לירידה מתח האוסמוטי בתוך הדם ומחמירה את הירידה בלחץ הדם. אם אנחנו נותנים בדיאליזת ריכוז גבוה יותר של סודיום, זה בדרך כלל מאפשר לנו להוריד יותר נוזלים עם פחות סימפטומים, בגלל שזה מחזיק את ה... זה עוזר למשוך נוזלים מהאינטרסטיציום לתוך הפלזמה, ולאפשר יותר אוטופילטרציה. חשוב אבל שהסודיום בדיאליזה לא יהיה גבוה במשך כל הטיפול הדיאליטי, כי אם מסיימים דיאליזה עם ריכוז נטרן גבוה, אז בעצם מכניסים את המטופל למאזן חיובי של נטרן, אנחנו נותנים לו נטרן, הוא מסיים דיאליזה עם נטרן גבוה מרגיש צמא ושותה ועולה את הנוזלים האלה בחזרה מאוד מהר, ולכן בדרך כלל משתמשים בשיטה כאן של מדרגה, זאת אומרת להתחיל את השני שליש של הדיאליזה עם סודיום גבוה יותר, ולקראת סוף הדיאליזה לרדת לסודיום פיזיולוגי, כדי למנוע סיום דיאליזה עם מאזן נטרן חיובי. וזה יכול לעזור בטיפול בחלק מהילדים. אפשרויות נוספות הן קירור נוזל לדיאליזה, קצת, בדרך כלל סביב 35 מעלות, קירור גורם לבזוקונסטריקשן ולכן עוזר לשמור על לחץ הדם, אבל זה עושה לא נעים, זה גורם לאי שקט, בעיקר ב... תינוקות, גם הנפח החוץ גופי של הדם הוא גבוה יותר, זה טיפול שהוא בדרך כלל פחות נעים. יש תרופות שיכולות לעזור למנוע ירידה בלחץ דם בזמן הדיאליזה, מידודרין הוא אלפא אדרנרג'יק אנגוניסט, זו תרופה שניתנת דרך הפה, היא עוזרת לכווץ כלי דם פריפריים, עורקים וורידים, ועוזרת למנוע ירידה בלחץ דם, אפשר לתת אותה בתחילת הדיאליזה, ואם צריך אז שוב. ומניטול שניתן לתת דרך הווריד, שהוא מומס פעיל אוסמוטית, הוא עובד בצורה דומה להי סודיום, אבל יש לו השפעה אונקוטית ממושכת יותר, והוא עוזר לשמור על נפח תוך כלי תקין. והוא יכול גם להפחית תמונות של שמלוות גבלך. יש שם שאלה? דוקטור, חייב, יש לך שאלות. אני צריכה לפתוח מיקרופון של מישהו? איך להסתכל על ה... רחל, אני תכף... רחל, את שמעת אותי? תסתכלי על השאלות שואלים פה, איך מתבצע הסודיום פרופיילינג באופן... אני רואה. הרי יצירת...
המכונה יכולה לשנות את את הריכוז של הסודיום והדיאליזט, גם מראש אם אנחנו יכולים לקבוע את כמות את ריכוז הסודיום בדיאליזה באופן כללי, אבל גם לשנות אותו במהלך הדיאליזה. זאת אומרת, גם באופן קבוע אפשר להחליט שאנחנו משתמשים, עושים דיאליזה עם ריכוז של 140 או 135, אבל גם אפשר, המיהול, המכונה יודעת לשנות את המיהול במהלך הדיאליזה. אוקיי, ויש עוד שאלה, רגע, הלאה, ביי. נמשיך? לא, כן, בואי נמשיך. אוקיי. רגע. אנחנו נשתדל לענות על שאלות בסוף, בסדר. אוקיי, אני עוברת לדיסאקוויליבריום סינדרום, שזה סיבוך מאוד ספציפי לדיאליזה, הוא נדיר, אבל הוא מסוכן וחשוב למנוע אותו, הטיפול הוא לא מאוד יעיל. זה תסמונת שתוארה לראשונה בשנים הראשונות ממש של הדיאליזה, והחולים הראשונים שטובלו בדיאליזה היו אורמים מאוד, ורובם היו כבר עם שינויים מנטליים כרוניים, וראו באמת שטיפול בדיאליזה בחולים הראשונים שיפר אותם באופן מאוד בולט, הם נעשו ערניים יותר, מבחינה היה שיפור קוגניטיבי, שיפור במצבם הכללי, אבל היו גם מקרים של חולים שהתחילו דיאליזה והייתה פתאום אנצפלופתיה ואפילו מוות. התסמינים, הדיסאקוויליבריום הוא בעצם שינוי נוירולוגי שקורה בתחילת דיאליזה או במהלך דיאליזה, בדרך כלל דיאליזה ראשונה או דיאליזות ראשונות, אבל לא תמיד. התסמינים שרואים במצבים הקלים הם כאבי ראש ואי שקט. במצבים מתקדמים יותר זה יכול להיות גם בחילה, הקאה ולחץ דם גבוה דווקא, עד אנצפלופתיה ואובדן הכרה ואפילו מוות. הפתוגנזה היא לא לגמרי ברורה גם היום, אבל היא בעיקרה נובעת מבצקת מוחית ועלייה ב-ICP. החולה האורמי יש לו ריכוז גבוה של אוריאה בדם, ובמהלך הדיאליזה האוריאה יורדת, ומכיוון שהחדירות של ה-blood brain barrier לאוריאה היא נמוכה יחסית, הריכוז של האוריאה בתאי המוח יורדת באופן איטי יותר מאשר בהמודיאליזה, והריכוז הגבוה הזה גורם לבצקת, זאת אומרת, כניסה של מים לתוך תאי המוח ובצקת מוחית. לא רק החדירות הזאת, זאת אומרת, בציור הזה אפשר לראות בבן אדם תקין, עם אלה האוריאה וזה המים, האוריאה עוברת על ידי אוריאה טרנספורטר לתוך התאים, והמים עוברים דרך אקוואפורין, תעלות אקוואפורין. זה באדם הבריא. באדם האורמי יש כמובן הרבה יותר מולקולות של אוריאה, בתוך התאים של המוח ובדם, אבל מה שעוד קורה זה שיש פחות אוריאה טרנספורטרים ויותר אקוואפורין צ'אנלס, ולכן כאשר עושים המודיאליזה, האוריאה מחוץ, האוריאה בדם יורדת, ויש פחות טרנספורטרים, ולכן האוריאה בתוך המוח עובר יותר לאט החוצה, ויש יותר תעלות של אקוואפורין, ויותר מים יכולים להיכנס לתוך תאי המוח ולגרום לבצקת מוחית. הטיפול הכי חשוב בדיסאקוויליבריום סינדרום הוא מניעה. אנחנו יודעים שגורמי סיכון הם דיאליזה ראשונה, אוריאה גבוהה מאוד לפני תחילת הטיפול, פינוי מהיר, פינוי סך הכל בטיפול ההמודיאליזה, זאת אומרת, קלירנס גדול. ילדים הם יותר בסיכון, וגם ילדים או מטופלים שיש להם מחלה נוירולוגית ברקע. ולכן אנחנו מאוד חשוב, כמו שאורלי דיברה בהרצאה שלה, שבדיאליזה ראשונה או ראשונות אנחנו מכוונים ל-urea reduction rate הרבה יותר נמוך. אנחנו לא מנסים לעשות את כל העבודה בדיאליזות הראשונות,
כדי להימנע מסיבוכים. עושים דיאליזה קצרה עם מהירות זרימה נמוכה, ובעיקר מכוונים לפינוי אוריה מופחת. ישנה אפשרות גם לתת מניטול כדי להפחית את הירידה באוסמולריות של הדם, ולכן מניעה של בצקת מוחית. וכאשר יש חולה עם תסמינים, אז הטיפול הוא גם כן מניטול או נטרני פרטוני, ואם יש צורך להנשמה, אז היפרוונטילציה כדי להימנע מבצקת מוחית. אנחנו שמחים להגיד שאנחנו לא רואים מקרים של דיסאקוויליבריום, אבל אנחנו צריכים תמיד להיות עם אצבע על הדופק, בעיקר בדיאליזות ראשונות ובחולים שהם מאוד אורמים. תגובות אלרגיות. תגובות אלרגיות יכולות להיות גם כן מאוד דרמטיות ומאוד מאוד מסוכנות. יש שני סוגים של תגובות אלרגיות בדיאליזה. הטייפ A הוא הטייפ שהוא A for anaphylaxis, הוא הסוג המסוכן יותר. בדרך כלל סוג האלרגיה הזאת מתרחשת בדקות הראשונות של הטיפול, והתלונות הן של תגובה אלרגית ואנפילקסיס, עד אנפילקסיס. יכול להתחיל כגרד, פריחה, ירידה, אבל יכול לעבור מהר מאוד לקוצר נשימה, צפצופים, לרינגוספזם, ירידה בלחץ דם. והתמונה יכולה להיות מאוד מהירה, וחשוב לזהות את זה בזמן. האלרגן הוא יכול להיות אחד מכמה דברים. אופציה אחת היא החיטוי, חומר החיטוי של פילטרים. יש פילטרים שעוברים חיטוי עם אתילן גליקול, שהוא יכול להיות אלרגן שגורם לתגובה מתווכת IgE. ולגרום לאנפילקסיס בחולים מאוד, מאוד נדיר, אבל כשזה קורה זה מאוד דרמטי. סליחה. אבל רוב ה... רוב הפילטרים עוברים חיטוי היום עם קיטור, עם קרינת גמא, שזה לא חומר, שזה לא אלרגן. חוץ מזה, יכולה להיות אלרגיה למרכיבים של הפילטר עצמו, שאז זה בדרך כלל תגובה שמתווכת יותר על ידי ברדיקינין ומרכיבי משלים, גורם ליותר אנגיואדמה וירידה בלחץ דם. גם תרופות יכולות לגרום לתגובה אלרגית, למשל ברזלדר חבריד, ואלרגיה להפרין, שבדרך כלל גורמת להפרין induced thrombocytopenia, אבל יכולה גם לגרום לתופעות אלרגיות אחרות. לעומת זאת, B-type dialyzer reaction זה איזושהי תגובה לא ספציפית, לא מסוכנת, שנגרמת בזמן הדיאליזה, בדרך כלל לא בדקות הראשונות, אלא יותר בשעה הראשונה. התלונות הן יותר של כאבי גב, כאבים בחזה, תמיד צריך לחשוב בתלונות האלה גם על אופציות אחרות, אבל בדרך כלל התופעות הן קלות, ואפשר להמשיך טיפול בדיאליזה, אפשר לתת חמצן, אפשר לנסות לשטוף את הפילטר בטיפול הבא לפני התחלת הטיפול. כשמדובר בתופעה אלרגית משמעותית, אז מאוד חשוב להפסיק את הדיאליזה מיד ולא להחזיר את הדם. וטיפול באנפילקסיס, כמו כל טיפול באנפילקסיס, נוזלים, סטרואידים ואדרנלין. אם התגובה היא קלה יותר, אפשר לתת אנטי-היסטמינים, סטרואידים. יש פילטרים שיש להם יותר נטייה לגרום לתגובה אלרגית, כמו אלה של AN69, שבעיקר בחולים שמקבלים טיפול במעכבי אייס, מכיוון שאייס הוא מעכב של ברדיקינין, אז עיכוב אייס הוא מעורר, הוא משפעל ברדיקינין ויכול להחמיר את התופעה האלרגית. תסחיף אוויר
קטסטרופה שאני מקווה שלא נראה אף פעם. מאוד נדיר עם ציוד המודיאליזה מודרני. יש לנו, זה, התסחיף אוויר יכול לקרות בזמן הכנסה של ליין, בזמן הוצאה של ליין, ובעיקר בזמן דיאליזה. מערכת הדיאליזה הצנרת בנויה ללכוד בועות אוויר ולעצור את את המכונה אם יש אוויר בדיאליזה. חשוב לעשות פריימינג טוב של הצנרת, זאת אומרת להוציא מהצנרת את האוויר, להעביר בסליין לפני שמחברים אותה למטופל. הצנרת צריכה להיות סגורה, חיבורים בין חלקי הצנרת השונים, כדי שלא יישאב אוויר לתוך הצנרת בזמן הטיפול. כאן אפשר לראות שאם אדם מגיע מהחולה, האוויר יכול להיכנס בחיבור של ההאב של הקתטר לצנרת, יכול להגיע ממקום של הכנסה של תרופה או הפרין, יכול להגיע גם מסדקים בתוך הצנרת, ויכול לחדור דרך הפילטר עצמו. עכשיו, הבועות האלה אמורות להתאפס על ידי ה-Venus Air Trap, אבל אם יש תקלה, אז תיאורטית יכול להיכנס כמות גדולה של אוויר לתוך הווריד. ה-Venus Air Trap, כאשר יש בו יותר מדי אוויר, הוא עוצר את מכונת הדיאליזה. חשוב לשים לב שיש פה מספיק דם בתוך הלוחד בועות. וחשוב, זאת אומרת, למלא את הצנרת כמו שצריך, למנוע, לבדוק שאין סדקים בצנרת, שמירה על מפלס דם גבוה ב-air chamber. הכנסה והוצאה של קטטר, שזה לא משהו שנעשה בזמן הדיאליזה, אבל גם זה זמן שיכול להיות להיכנס אוויר. אז כשאנחנו מוציאים קטטר שלא עובד או משהו, או שאחרי שפיסטולה מתחילה לעבוד ואנחנו מוציאים קטטר שנמצא, אז חשוב להוציא את הקטטר בשכיבה, אם אפשר עם שיתוף פעולה, אז באקספיריום או עם ולסלווה, ולחבישה אוטמת, לפחות בשעות הראשונות אחרי הוצאת הקטטר. ההסתמנות של תסחיף אוויר משתנה לפי המצב, אם החולה יושב או שוכב. בדרך כלל אם הוא יושב, אז האוויר ילך למוח, ואם הוא שוכב, אז הוא ילך ללב, והביטוי הקליני משתנה לפי לאן האוויר הולך, ובדרך כלל בכל מקרה יש ירידה בלחץ דם בטכיקרדיה. אפשר לראות בתוך הצנרת בועות או קצף, שזה רמז לזה שיש אוויר במערכת. הטיפול הוא הפסקת משאבת דיאליזה מיידית, מתן חמצן, השכבה של המטופל. יש ויכוח אם להשכיב על צד שמאל או להשכיב על הגב, כנראה ששניהם טובים. אפשר לנסות לשאוב את האוויר מתוך הצנרת, ואפשר גם במקרים קשים לעשות אקו ולשאוב אוויר ישירות מהלב. אני מקווה שאף פעם לא נראה כאלה. המוליזה. המוליזה, זאת אומרת, בזמן שהאדם של המטופל עובר דרך המערכת, דרך הפילטר ודרך כל הצנרת, פועלים על הכדוריות האדומות כוחות גזירה, שגורמים להמוליזה מינימלית כל הזמן במהלך הדיאליזה. בדרך כלל זה לא משהו שיש לו השלכה קלינית. דברים שיכולים להגביר את ההמוליזה הם למשל קיפולים בתוך הצנרת, יכולים לגרום ללחץ על הכדוריות על כדוריות הדם. קונטמינציה של מי הדיאליזה, בעיקר על ידי מתכות או כלורמינים.
טמפרטורה גבוהה מדי, בדרך כלל הטמפרטורה מבוסתת מאוד על ידי המכונה, אבל אם יש תקלה והטמפרטורה גבוהה מדי, זה יכול לגרום להמוליזה. תקלות בדיאליזת שגורם לדיאליזת להיות היפוטוני מדי, שגורם לפיצוץ כדוריות דם אדומות. או שימוש במחט קטנה מדי עם פיסטולה, אז זה גם מפעיל כוחות גזירה על מה הוא עושה? כוחות גזירה על הכדוריות דם האדומות. הסימנים של המוליזה הם כאבי גב, לחץ בחזה, קוצר נשימה, שינויים בלחץ דם, צמרמורת. לפעמים יש שינוי בצבע, החולה נעשה כהה יותר, והדם הורידי נראה בצבע שוקולד. אם אנחנו לוקחים בדיקת דם, אז אפשר גם לראות שהפלזמה אחרי סרכוז היא ורודה, מתוקרית נמוך ואשלגן גבוה. הסכנה המיידית בהמוליזה היא בעיקר ההיפרקלמיה וגם אנמיה. אם אנחנו חושדים בהמוליזה לפי הסיפור הקליני, אז בזמן טיפול בדיאליזה, אז שוב, קודם כל להפסיק דיאליזה, וגם במקרה הזה לא להחזיר את הדם, כי הדם הזה מכיל הרבה מאוד כדוריות מפורקות ואשלגן. מיד לשלוח בדיקות דם, כולל ספירה ואלקטרוליטים וסוג בהצלבה. אפשר לשלוח מטמוגלובין, שזה יהיה גבוה במקרים של המוליזה כתוצאה מהרעלת כלור או כלורמינים ממי הדיאליזה. לתת חמצן ולבדוק מה מכל ה... אפשרויות הוא הגורם להמוליזה. אם הבעיה היא במים, אז אנחנו נצפה לראות תופעות דומות במספר חולים ביחידת הדיאליזה באותו זמן. יש תיאורים בעולם של מקרים של חדירה של כלור לתוך מי הדיאליזה, ואז מספר חולים ביחד מגיבים בצורה מאוד דרמטית עם המוליזה. אבל יכולה להיות בעיה במכונה הספציפית, בליין הספציפי, וצריך לעשות בדיקה מלאה של כל האפשרויות, במקביל לטיפול בחולה עם ההמוליזה. סיבוכים נוספים, דימום, בדרך כלל כתוצאה מניתוק של חיבור או תלישה של מחט על ידי חולה מבולבל או ילד, פתיחה של צנרת. מאוד חשוב הטיפול המיטבי באקסס, ההדבקה של הצנרת לאור, סגירה של החיבורים על ידי צנרת מתברגת, לורלוק, ולא חיבור רגיל של צנרת. שהאקסס גלוי לעין, גם כשהאחות לא נמצאת ליד המטופל, אז לעקוב אחרי האקסס. מכונת הדיאליזה מטריעה כשיש ירידה בלחץ הורידי, אבל דימום יכול להיות מאוד מהיר ומאוד משמעותי. יש גם מצבים של דמם מפיסטולה אחרי שמוציאים את המחטים, לפעמים הדמם הוא ממושך ויש צורך בלחיצה ממושכת, הרבה פעמים זה אומר משהו על חסימה ורידית פרוקסימלית בורידים הגדולים שמפריעים לתפקוד של הפיסטולה. אני לא אכנס לפרקוסים יותר מדי, אבל ילדים הם בסיכון יתר לפרקוסים בהשוואה למבוגרים. ילדים שיש להם מחלה נוירולוגית או מחלה פרקוסית ברקע, זמן הדיאליזה הוא זמן יותר מועד לפרקוסים, בין אם זה בגלל שהתרופות האנטי-אפילפטיות בחלקן עוברות פינוי על ידי הדיאליזה, ואז פתאום הילד הוא ללא כיסוי של תרופה. גם השינויים באוסמולריות ושינויים מהירים באלקטרוליטים יכולים להיות בעצם לגרום ל-provoked seizure בילד שיש לו נטייה לזה. ובכל זאת, ילד שיש לו פתאום פרקוס בזמן הדיאליזה, צריך
בדרך כלל להפסיק את הדיאליזה ולנסות לברר את הסיבה, כי האתיולוגיה יכולה להיות מאוד נרחבת, עד דיסאקוויליבריום סינדרום או דימום בתוך המוח. כל האופציות שרשמתי כאן הן אפשריות, וצריך לעצור את הדיאליזה, זאת אומרת לטפל ב-airway breathing ו-circulation, לבדוק גלוקוז, אלקטרוליטים וסידן, ולטפל בהתאם לממצאים. סיבוכים שקשורים למי הדיאליזה, בעצם התייחסתי לאפשרות של אמוליזה, ואני חושבת שיש הרצאה נפרדת לגבי מי דיאליזה, אבל באופן כללי, כשיש בעיה משמעותית במי הדיאליזה, התופעות הלוואי, הסיבוכים, יהיו אצל מספר חולים במקביל. אני אגיד רק שתי מילים על הרעלת אלומיניום, שזו הייתה בעיה בעבר הרחוק, בדרך כלל כתוצאה מחשיפה לאלומיניום במי הדיאליזה, שהיום זה הרבה פחות בעיה, ושימוש בקושרי זרחן עם אלומיניום, שהיום גם כן אינם בשימוש, ולכן אנחנו אפילו לא בודקים באופן רוטיני רמות אלומיניום בדם של חולי דיאליזה. אבל יש מקרים נדירים שמתוארים בכל מיני case reports גם היום במקומות שונים בעולם. אני לא חושבת שהייתה בעיה של הרעלת אלומיניום בארץ בשנים האחרונות. עוד נקודה חשובה לגבי הפרעות אלקטרוליטריות, לא של אי ספיקת כליות, אלא שנגרמות כתוצאה מהדיאליזה. רוב החולים עם אי ספיקת כליות, יש להם נטייה להיפרקלמיה והיפרפוספטמיה, אבל יש מצבים שבהם הדיאליזה יכולה לגרום דווקא להיפוקלמיה והיפופוספטמיה מוגזמים. זה בעיקר כשאנחנו עושים דיאליזה, כשאנחנו מספקים את השירות לילדים שהם אינם חולים באי ספיקת כליות, כלומר טיפול בדיאליזה להרעלות, טיפול בדיאליזה בילדים עם מחלות מטאבוליות שאין להם אי ספיקת כליות, ואז הדיאליזה תגרום להם להיפופוספטמיה והיפוקלמיה, אלא אם כן אנחנו נדאג להוסיף אשלגן וזרחן לדיאליזת כדי לא לגרום לירידה מוגזמת. גם ילדים עם אי ספיקת כליות כרונית יכולים לפעמים לסבול מהיפופוספטמיה, ואנחנו צריכים תמיד לזכור שהזרחן התקין בילד קטן הוא גבוה יותר מאשר במבוגר, וחשוב שהזרחן לא יהיה נמוך מדי, כי גם זה גורם למחלת עצם. וחלק מהילדים עם אי ספיקת כליות כרונית גם יצטרכו תוספת של זרחן בתוך הדיאליזת. אנחנו בדרך כלל משתמשים בזרחן שנמצא בפליט אנמה בתוך הדיאליזת, בילדים שיש להם היפופוספטמיה כרונית. כמה מילים על התופעות לוואי המטרידות ושכיחות, ובדרך כלל לא מסוכנות, אבל בהחלט חשוב. אני אפריע לך דקה, יש לך עוד איזה 5 דקות, בסדר? כן. אז התכווצות שרירים זה תלונה שילדים מתלוננים, ילדים ומבוגרים בדיאליזה מתלוננים אליה לעתים קרובות, היא תופעה שכיחה ומציקה. היא בדרך כלל קשורה לירידה מופרזת במשקל, לפעמים נתרן נמוך בדיאליזה, לחץ דם נמוך, יכולים להחמיר את זה. בדרך כלל המחשבה היא שזה בעיקר קשור לקיבוץ כלי דם בשרירים בזמן של ירידה בלחץ דם, עם הפרעה בחימצון ואיסכמיה. הטיפול הוא בדרך כלל חימום ועיסוי מקומי מתיחות של השריר. אפשר לתת נוזלים או נטרן, עירוי של נטרן, זאת אומרת, נטרן יותר גבוה בדיאליזת. יש אולי יתרון במתן של ויטמין E בכדורים, לפעמים חסר קרניטין יכול להחמיר התכווצות שרירים, קינין זה היה טיפול בעבר אבל יש לו תופעות לוואי מסוכנות. כל מיני תופעות אחרות כגון כאבי ראש, כאבים בחזה, גרד, עייפות, בחילה, הן תופעות שמטופלים מתלוננים אליהם לעתים קרובות, לפעמים הם יכולים להיות התחלה של איזשהו סיבוך
מסוכן, כגון דיסקוויליבריום או אמוליזה וכולי, אבל רוב החולים שכואב להם קצת הראש או החזה, או שהם יש להם בחילה בזמן הדיאליזה, זה קשור ל... יכול להיות קשור לאלרגיה מסוג B, שהוא לא כל כך מסוכן, או של ירידה מהירה מדי במשקל, והטיפול הוא בדרך כלל ירידה בקצב הדיאל, ירידה במהירות זרימת הדם, ירידה בכמות הנוזלים שאנחנו מורידים, או אקמול וכולי. נחקר ששאל חולי דיאליזה אם יש לגבי שכיחות התופעות האלה שיש להם בזמן דיאליזה, הראה שבאמת עייפות או חולשה אחרי דיאליזה היא תופעה מאוד שכיחה, מעל 50% התכווצויות שרירים, כאבי ראש, קושי להתרכז, אלה התופעות השכיחות, וחלק מהם מדווחים על המשך התופעות האלה אחרי סיום הדיאליזה, הרוב זה נעלם אחרי השעות הראשונות, אבל יש גם עד 24 שעות אחרי הדיאליזה שגורם להם להרגשה כללית רעה. ואני חושבת שאני אסיים בנקודה הזאת, אם יש שאלות. אוכל, תודה רבה, הרצאה מצוינת. יש פה שתי שאלות. רגע, כן. אחי, את יכולה לראות? לא, אני רואה רק את מה ששאלו אותי קודם. אז זה דיברנו, ויש פה עוד שאלה על היתרון האנטי-בקטריאלי של ציפרת לעומת הפרין. אז זה גם, אני חושבת שכבר ציינו את זה. זה דיברנו. עוד שאלות שיש? היו לך עוד סיבוכים שרצית לדבר עליהם? כי אני מרגישה שהרצאה מצוינת וקצת אולי קטן אותה, או שבעצם סיימת? לא, אני רק, זאת אומרת, אני הבאתי פה רק שקופית שלגבי מתבגרים שמטופלים בדיאליזה בהשוואה, ששאלו אותם שאלות לגבי איכות החיים שלהם לעומת חבריהם הבריאים, ותלונות ספציפיות שהיו להם, זאת אומרת, הסקורינג היה נמוך יותר, בעיקר בדברים של psychological well-being, רמת אנרגיה, קשרים עם חברים, relationships with friends, והרגשה כללית פיזית טובה. דווקא מעניין שלגבי ה-relationship with parents היה להם יותר טוב מאשר הבריאים, אבל וגם הקשר עם ה-medical staff היה גבוה, אבל אין, זאת אומרת, אי אפשר להמעיט בהשפעות הפסיכולוגיות והפסיכוסוציאליות של דיאליזה כרונית בילדים ובבני נוער, וההתייחסות הרב-צוותית, המולטי-דיסציפלינרית של כל יחידות הדיאליזה ילדים, מאוד מאוד חשובה בטיפול באוכלוסייה הזאת.